הבעלים של ביתר ירושלים חשוד בהונאה בהיקף של עשרות מיליוני שקלים, מרמה ועבירות מין חמורות. רצח מפתיע ומטלטל. שוב אימון סוער בכנסת בין ראש הממשלה בנט ליושב ראש האופוזיציה נתניהו. בפועל הוא לא קובע כלום. לאה, הנציגה שלנו בהוליווד חשפה אמש את התפקיד הבא שלה. הדוגמנית בר רפאלי מחויבת להתייצב מחר עם אימה בבית המשפט. הדרמה במשפט נתניהו. בינתיים במשפט נתניהו. קצת תקיפות בסוריה. בסופו של דבר סיפורי רווחה, כולם, הם לא סיפורים, סליחה, אבל סקסים. זה לא כותרות חדות, ברורות, זה ודאי לא ידיעה על בנט אמר ככה, ביבי אמר ככה. זה הכי קל בעולם, מביא רייטינג, כסף על הרצפה. החיבור בין סיבות כלכליות, תפיסות עולם ניו-ליברליות, עם תפיסת ביטחון צרה במובן הפיזי, במובן הביטחוני של המילה, מהוות כמובן מבנה תעדוף שדוחק לשוליים סוגיות חברתיות, שדוחק לשוליים כמובן מצוקות חברתיות. נקודה השנייה בעיניי, הסיפורים האלה בסופו של דבר הם לא תמיד מספרים על איזשהו מחדל חדש. הם לא תמיד אומרים חשיפה, מדינת ישראל עשתה לא נותנת ככה. הרבה דברים ידועים. קודם כל אנחנו צריכים לשאול בידיים של מי מחזיקים את התקשורת, כן? אם אנחנו רואים שאתה יודע, התקשורת מוחזקת על ידי טייקונים ויש להם השקעות בנדלן, אז למה שיעניין אותם לפתוח מהדורה עם אלפי משפחות שזורקים אותם לרחוב? אנשי התקשורת בדרך כלל הם עובדים במרכז הארץ, הם מעמד בינוני גבוה, ולכן בתפיסה הסוציולוגית שלהם הם לא תמיד מודעים לעומק התופעה ורוחב התופעה, והם מסכים דברים, את העולם שדומה להם. אני צריך לראות כמו שהוא אני. אם הוא נראה ברמת הסביר, אז זה לא מסתדר בעצם לעין שצופה. הם צריכים לראות מחזה כמו בדיקנס. אני קוראת לזה הפורנוגרפיה שלו, אני מנסים כל הזמן להראות בוויזואל איך זה נראה, מחפשים את המקרר הריק. כשאנחנו מסתכלים על מקורות המידע של התקשורת, אנחנו יודעים שמרבית המידע מתקבל ממוסדות מדינה, ממוסדות ציבור. והמוסדות האלה לא מעוניינים כמובן שהסוגיות האלה יסוקרו, כי זה מעלה תהיות ושאלות לגבי המדיניות. במקום להסתכל על עוני כמדיניות, אז מסתכלים על העני כאילו שהוא האשם, הוא בוחר את המצב הזה, הוא לא עשה מספיק בשביל לצאת מתוך המצוקה הזאת. צריך פשוט לפתוח את התקשורת, לעשות תקשורת שהיא יותר עממית, ולאפשר לקולות מהשטח להגיע אל הצמתים של מקבלי ההחלטות, לדרוש פאנלים שוויוניים לא רק לנשים וגברים, לא רק אתניים, לא רק חרדים ערבים, אבל גם עניים. התפקיד של כתב רווחה, וקודמתי בתפקיד, לי ירון, הדגימה לי את זה בצורה מצוינת, זה לשנות מציאות. זה לבוא ולהאיר ככה בזרקור על משהו מטומטם, משהו שהיה צריך להשתנות מזמן, ולומר, איפה אתם? למה אף אחד לא משנה את זה? למה אין מישהו אחד שאכפת לו מזה?